כולם, כאן דה קינג, וחזרתי מהפסקה, אפשר לקרוא לזה, וחזרתי עם משחק ששיחקנו בערוץ, עשינו עליו פרקים, הרבה פרקים. זוכרים את המשחק הזה, סטפקטורי, השם שלו? כן, זה המשחק הזה, אז חזרתי אליו, ואני מתחיל לצלם עליו כי משעמם לי. כן, כי גם החופש הגדול התחיל. אז כן, עשיתי כבר את הבייסיק, יענו הוויירס, האיירון רודס, פלייטס, את הקונקריט, כל הבייסיק עשיתי. לא שעמם אתכם? לא בא לי שעמם. יודע, לא בא לי שעמם. אז אני כאן עושה את רוצה לעשות לפחות את המשימה של הלוג'יסטיקס, אבל אין לי מספיק וויירס. איזה יופי. מספיק וויירס. צריך עוד וויירס, אבל בעיה יש לי רק 100 ואני צריך 300, כי אני מטומטם. כן, אמרתי כן מטומטם, אני פשוט מטומטם. השכל. זה למה אני גם עושה, זה למה אני מצלם, עם שערים לרצח. ולי עוד דבר מה לעשות. בוא נפסיק לרדת עליי, תודה. אז בוא נשאיר לנו איזה פט שיהיה לי מספיק, וואי, אני שהכל לוג'יסטיקס שמתו אותם למעלה. אם אתם לא זוכרים מה זה לוג'יסטיקס, הדברים האלה שמפצלים ומתחברים. כן, תכף וויירס, לא באמת. טוב, אני סיכקת לזה שיש לי מספיק וויירס. יש לי פה את הוויירס, אוקיי, נשים אותם פה. תודה באמת. ונעשה את קח את החללית הזאתי, סוג של הבנו. הבנו. אוקיי, עכשיו מה שאנחנו צריכים, מה שאנחנו צריכים עכשיו זה את האויב. האויב הראשון שלנו. אנחנו עושים את האיירון פלייט, איזה כיף לי. אני שונא את זה. טוב, עד שאנחנו נעשה את המפעל המטומטם הזה שלו. יש לנו כבר 2 טוב. עד שאנחנו נעשה את המפעל המטומטם הזה, זה כן. בעיה. צריך קייבלס. יש לי וויירס. טוב. אנחנו עם קייבלס. בבקשה. נשים את זה פה. אותך לא נחבר לכאן כי אתה מלא. גם אתה מלא. אתה לא מלא. אתה תפסר לנו ספוס, תהנה. שימו אותך לפה, אין לי חמה. לא חמה. פה ועוד פה. אוקיי. פה נשים אותך כאן. נחבר אתכם. וזהו, יש לנו קונסטרקטור בכללי והכל. וקונסטרקטור כללי. אוקיי, מה אנחנו נעשה עכשיו? בוא נרחיב קצת את המפעל, מה אתם אומרים על זה? נרחיב קצת את המפעל. כן, אני יודע, זה מייצר מאוד לאט. בערך חצי,
רוצה, כן. נעשה פה. אני רוצה קצת ג'ם. אחד. טוב, אני חושב שאני אעשה קאט לאט כן. עד שזה יסיים פה. לא נראה לי שזה יסיים בשעה הקרובה. זה מעצבן, אני יודע. קדימה. אבל כבר ליצור שתי reinforcement iron plate. אפילו 3. אוקיי. שם שעכשיו יש לי את כן. ובאמת זה צריך קייבל. שונא קייבלס. אגב, לא אמרתי לכם פה, אבל הקופר הזה שאתם רואים פה, הוא אימפיור. כן, הקופר... למה אתה נתקע? כי אתה נתקע. הקופר הזה הוא אימפיור, כאילו, המחצבה שם היא אימפיור. הקופר הכי קרוב הוא זה... כן, איזה 700... סטופ. כן, איזה... בעיה. 500 מטרים שם, או משהו. חצי קילומטר. איך אני אעביר קונברבט לפה? אז זה שיש לי יהיה לי את המפעל הכללי. אתם רואים, הוא כנראה יהיה עצום או משהו. אם אני לא אפסיק את הסביבה, כן. הוא יהיה עצום רצח. אז... בואו נשים פה את המשטר קונסטרקטור שלה. אין לי קייבלס. לדחוף לכל פינה. עושה כל פינה פה. שיהיה פה את ה-workbench הזה. תגיד לי, אתה יכול כאילו? תודה על השתתפותך ב... לא באמת. גם רוצה וויירס, כך וויירס. בעיה, אני צריך את המרג'ר הזה, והוא... מרג'ר לא עולה, קייבלס. אוקיי, יש לנו עכשיו שתי קונסטרקטורים של... וויירס. שהם בהחלט יספיקו לנו. כדי לעשות את הספייס אלווייטור, אני חושב. לא משנה אם לא יספיקו לנו זה 1500, אני לא מחכות איזה שעה עד שזה יעשה. טוב, בוא נרחיב ונרחיב את האיירון פלייטס, יאללה. בוא נעשה עכשיו קאט לאיזה שאילית לחומרים ונרחיב את האיירונס. מה זה צריך? מה שכן, מה שיש חדש, שזה לא חדש ואני סתם טומטם, זה שזה. זה מראה לנו את כל החומרים שאנחנו צריכים. בעיה. טוב, זה לא כזה בעיה, אבל... נשים פה את סמלטר, אני רוצה משהו. אני צריך 4 קונסטרקטור כדי לנצל את זה עד הסוף, ושתי סמלטרים. זה בטח מייצר לנו ספוס. זה 140 ספוס. אוקיי, אני אחזור לכם שיהיה לי את כל החומרים האלה ונמשיך. אוקיי, יש לי את כל החומרים ו... מיסטר ספליטר. גם פה את מיסטר ספליטר. יש לנו בכלל מקום. פה אני אשים את זה. יש לי בכלל מקום לעשות את זה. למה עשיתי כזה תחוס? איזה אידיוט אני... גם פה צריך ספליטר. פה לא צריך ספליטר, אוקיי. כן, עשיתי את זה יותר מדי תחוס. באמת. בוא נשים קונסטרקטור. כן, זה חשוב.
ונשים פה איזה מרג'ר. אתה תעשה עוד וודס. שים סמלטר ואז יצא איירון פלייטס. הסמלטר הזה יעשה איירון פלייטס. אנחנו רוצים ממש לייעל את זה. מרג'ר שלנו. שים פה לנו את הקונסטרקטור שלנו. שים פה לנו את הבלט. נשים פה לנו את לא צריך באמת להשקיע בכל דברים, אני סתם עושה את זה כי זה יותר יעיל. בבניין עצמו צריך להשקיע שזה יהיה יפה, שיהיה אפשר ללכת, כי אי אפשר בערך, כי אי אפשר ללכת, זה די בעיה. לחבר את זה, טוב שיש מספיק פאוור ליינס. כן, אני לא מספיק, הכל מלא. הכל מלא. אולי זה לא היה רעיון טוב, כי יקפוץ לחשמל עכשיו? אני חושב שזה היה רעיון טוב. בנשים פה את ביומץ, איפה הביומץ השני? ביומץ ברנר זה לידי מסכים. תשמעו, באיזה עולם לא טרחתי כאילו לעשות קול על ההתחלה ואז נהיה לי איזה חווה כאלה, כאילו אלפים, לא צוחק, באמת אלפים. כן, נשים פה עוד קייבלס. כן, ועוד דיימונד פלייטס, יש דיימונד רוץ, ואין לי פה מקום לשדרוג, את זה. כן, לא יודע. אפשר לדחוס פה קונסטרקטור. שני, זה הבעיה. זה מחבר אותם. וואי. למה דחסתי את זה ככה מאוד? בעיה. יודע מה, אני כל כך כוח לעשות את זה ככה כי... אני אשאר את זה ככה כאילו עם שתי קונסטרקטורים והכל בגלל ש... כאילו אין לי פה מקום, זה הבעיה. אז כן. קצת נשלב פה מהווייר שלנו. בתכלס אני חושב שאני כבר נסיים את הפרק בגלל ש... כן, הוא קצת התארך לי. אז כן, מקווים מאוד שנהנתם. כאן היה דה קינג ונתראה לנו בסרטון הבא שמקווה שהוא יהיה בקרוב. ואני אומר בקרוב כי בימים הקרובים, כן. אוקיי, נתראה בסרטון הבא ויאללה ביי.